5 דברים על יהוד. כן, אומרים יהוד, לא יהוד. יהוד מוזכרת בתנ"ך כעיר בגבול נחלות יהודה ודן. בבוקר לך, בשנת תר לך. זוכרים? מה הקשר ליהוד? אם כן, מתיישבי פתח תקווה הראשונים לא הצליחו להתיישב באדמות ומלבס. אחרי שנה הם נטשו, עברו לכאן, לכפר יהודיה, ובכל בוקר יצאו לאבד את האדמות שלהם שם. קבוצת הכדורגל של הפועל יהוד זכתה בגביע המדינה בשנת 1982. היא עשתה זאת הפגנת משחק התקפי. לא. היא הייתה מלכת ה-0-0, משחק שרב שערים היה 1-1. במקום יש את ציון קברו של יהודה בן יעקב. זה מהשבטים, יהודה, שעל שמו כולנו נקראים יהודים. אז זה פה, וזאת על פי מסורת בת מאות שנים.